דקה, לבד, לשלוש, קצר מדי. גלייזר בצד השני מרים שלושה. ירושלים חוזרת להוביל, אנחנו עוד לא באמצע הרבע הראשון, סקור גבוה, רג'י לינץ' בינתיים נכנס כילוף ראשון בהרצליה שמאבדת. סמית נותן את זה לרנדולף, יוצאת וחצי, מחליף ידיים לשמאל. ירושלים מתחילה, הנה פה בנקס מנסה לעשות פליט והכדור בורח לו, וירושלים עם 4 נקודות במעבר. זוסמן על הריבאונד, סמית דוחף קדימה, כל הדרך ללאב, סמית וסמית נסה להיכנס בין שניים, כמעט מאבד אבל מצליח להשתלט, כדור בורח לו בניסיון צריקה, וירושלים פשוט לא מרחמת. סמית עם האסיסט של שושבילי עם הנקודות, 17 הפרש. העובדה שהן מתנהלות על ידי שחקן אחד או שניים, גם לתכלית הזאת קריס ג'ונסון עכשיו על המילה. מאוד סטטיות, לא קורה שום דבר מיוחד, יפה סמיטי סמית, ממש לשם מנהרו. זה אומנם נכנע. ואנשניון מסמן למזכירות פסק זמן. אם יש כאן צהל, זוסמן לשלשה, מהפינה, רק רשת. יופי שלו. חוזרת לו. הנה כאן. דן שמיר שוב עם טיימאוט של לא רוצה שיתחיל כאן. מאוד מדויק, עם החלטות טובות. ואל, יש לו משחק של פלירטות טריפל דאבל כזה בזמן שסמיטי סמית קולע שתיים עם הלאב. כהן קצת נרדם שם, סמית לרגע עבר אותו וחזר לאחור, סוף שעון, סמית לשלוש על הבאזר, שם את השלשה הזאת, סמית וסמית לבד. יורדת להפסקת הרבעים ביתרון 5, אחרי שהייתה כבר במינוס 3, ריצת 9-1 לסיום. משחק 33 עד 36 דקות, והם החזיקו מעמד בינתיים. לא כל כך פוגעים בדקות האחרונות, סמית מנצל את זה לטיול, בצבע, בצעד וחצי. סמית מקבל את קאר. זה קורה ממש עוד מעט, בינתיים סמיטי סמית חוטף מבנקס והולך כל הדרך לצד וחצי. אז היתרון הזה בפוזיישנים הוא זה שעושה לה בסופו של דבר את הניצחון, כי אחוזי הקליעה שלה והמשחק ההתקפי בכלל לא היו לה.